זמן כנסת, ברוכים הבאים, אנחנו כאן עד השעה 5, כל ענייני הכנסת שהיו היום, גם נעבור לראות את שידורי המליאה, גם כמובן ועדת הקורונה, גם ועדת החינוך שדנה במסקנות דוח ביטון, מה התקדם, ועדת ביטון כמובן שאנחנו זוכרים, העצמת מסורת יהדות המזרח, מה התקדם מאז, מה קרה מאז, נדבר על הכל, אנחנו רוצים לפתוח עם קובי פינקלר, קובי פינקלר איתנו? איתכם, כן יערה. שלום קובי, פרשננו, כתב ערוץ 20 לענייני ביטחון. בוא נדבר על סיכול שבק. שבק מפרסם בעצם על סיכול פיגוע מטען בצומת בילו. נכון, ושוב הפעם מדובר בניסיון פיגוע של ערבי ישראלי. וזה הדבר המיוחד והמעניין וגם המדהיג. הפעם מדובר במחבל, תושב שגב שלום, מחמוד מקדד, שהוא גויס על ידי אנשי הזרוע הצבאי של החמאס, גם בהתחלה כדי שיאסוף לטובתם מידע מודיעיני, כולל מיקומים של כיפת ברזל, ובשלב השני הוא הונחה גם בתקופה האחרונה לבצע פיגוע, כמו שאמרת, של הנחת מטען, הפעם מדובר היה בצומת בילו בתחנת אוטובוס. איך הוא מתקשר לרצועת עזה? מסתבר שהוא בן לאם בדואית ישראלית, ואב שמוצאו מרצועת עזה, הוא נשוי לאישה תושבת רצועת עזה, והוא מחלק את החיים שלו בין שגב שלום בנגב, לגן רפיח ברצועת עזה, כך שהוא יכול לעבור בצורה סדירה. מי מאפשר את הדבר השערורייתי הזה? את כל עניין האיחוד המשפחות הזה ההזוי? הטיפשות שלנו היא ה... אוקיי, כן, אלה הדברים. אין לי מה להגיד יותר משהו, זה המציאות. ואז הוא נכנס פנימה ויוצא החוטה, ומבינים שיש להם קלף ביד, מגייסים אותו, משלמים לו את מיטב כספם, בסופו של דבר השב"כ עולה עליו ועוצרים אותו. אבל בכלל, מי חשב דבר כזה שאזרח ישראלי יכול להיכנס ולצאת לרצועת עזה בצורה הכי חופשית? מה הוא חשב שזה יסתיים ככה? אבל מי יודע אם אין עוד כאלה שהם מסתובבים, נכנסים ויוצאים? אולי הפעם ישימו לב לכך ויפסיקו את הדבר. וצריך לומר שהוא נשלח על ידי חמאס, כלומר חמאס גייס אותו למשימה הזו. ברור, כן. החמאס הבין שיש לו קלף מצוין ביד, כי הוא מסתובב בצורה חופשית. הוא יכול לספר להם איכן יש מיקומים של מערכות כיפות ברזל, שתנועות צבא וכדומה, ובצורה כזאת משלם לו, מגייס אותו, ואת יודעת, אחד כזה שגר בתנאים הכי פשוטים שיש, באיזשהו פחון דל ודלפון בשגב שלום, משלם לו כמה עשרות דולרים לכל פעם, המשימה לא הייתה קשה עבורו, עד אשר הוא הגיע למצב שהוא רצה להתאים מין מטען בתחנת אוטובוס, זה כבר הגיע למצב שבו החליטו לעצור אותו, והבוקר הזה הביאו אותו גם לפני בית משפט. קובי, כמה אנחנו נחשפים לדבר הזה של מטענים? אנחנו זוכרים את זה, את הימים השחורים האלה בשנות ה-90, של הנחת מטענים בתחנות אוטובוס, באוטובוסים, במסעדות. כמה היום זה קורה? כמה שבק מסכל את הנחת המטענים הללו? שבי על הכיסא בנחת ואני אתן לך את המספר. 500 פעמים בשנה. וואו. בשנה האחרונה, ב-2019, היו 505 מסקרים כאלה שהשב"כ מסכל אותם בעיקר בתחומי יהודה ושומרון, כי זה הרבה יותר קל. אז אנחנו מגיעים לידי מציאות ולידי הכרה, ברגע שדיווחנו אתמול, לדוגמה, על כך שנעצר חשוד שניסה לתקוף חיילי צה"ל, או בשני מקרי רצח שהיו, אבל 500 כאלה עברו מתחת לרדאר, כמו שאומרים, מספרים אדירים, שבהחלט מסוכלים, והיו באים לידי ביטוי, אילולי העבודה נחרצת בכל רופאי המורדין. וואו. טוב, בוא נדבר גם מילה על הניסיון להבריח נשקים בתיקים של ילדים. כן, מבצע שנקרא, מעניין מאוד המבצע הזאת, המבצע הזה ירה, מדובר על מבצע שנקרא שלום כיתה א'. מסתבר שילדה שבתיקה נתפס רובה נשק מסוג קרלו, והמידע הזה מגיע בעקבות מידע מודיעיני כאמור, והשבק וה... יחידה המרכזית של משמר הגבול עוצרים את התושב בית אומרין שסמוך לשכם, שתי בנות שלו בגיל 9, ובחיפוש של הילדה בת 9 השוטרים מאתרים נשק מסוג קרלו שעל פי החשד ניסו להבריח אותו לשטח ישראל. תשמע, אנחנו רואים את התמונות, זה לא נתפס, זה לא נתפס. השימוש בילדים למטרות טרור זה באמת לא נתפס. נכון, רואים את התיק הוורוד ובתוכו מכל שיהיו ספרי לימוד וברברות ועפרונות וקלמרים. אז אתה מוצא שאתה מענה שמסוכר לו, כן, גם ההורים מנצלים את הילדים בצורה צינית, אני מניח שהידה לא הייתה כל כך מעוררת הדבר הזה, אבל זאת המציאות שההורים מנצלים, הפלסטינאים מנצלים את הילדים שלהם בצורה כל כך צינית, כל כך כואבת. תארי לעצמך שגם נפלט כדור מתוך הרובה הזה, הוא מתפוצץ הרובה הזה, והוא על גבה של הילדה בשיא החום,
והיו מקרים גם בעבר. היו. הם גבול האטימות גם של ההורים הללו שעושים את הדברים הללו. קובי פינקלר, הפרשן הבכיר לענייני ביטחון של ערוץ 20, תודה רבה על הדברים הללו. תודה, יערה. מצטרפים אלינו פרשננו, תומר נאור, תנועה לאיכות השלטון, מה העניינים? בסדר גמור, תקופה מעניינת, האמת שאני עדיין מזועזע קצת בתור נער שגדל בירושלים בשנות ה-90 של הפיגועים, וזה לפעמים אתה חושב על דברים שהיו טריוויאליים. אוטובוסים התפוצצו. זה לא כזה רחוק, אתה יודע מה, אוטובוסים התפוצצו, אני גדלתי במרכז הארץ, חוויתי את זה. בגילו, ממש חסמו את גילו. ילדים היו נשארים לבדם בבית, כי היו יורים. בתקופת העיריות. בג'אלה, אני זוכר, זה היה לנו תקופות, לא? וזה ממש, זה לא כזה רחוק. ירושלמים יחזבו לך שתקופות שונות. אבי, עוד לא יצגנו אותך, יועץ התקשורת אבי גרינצאי, גם איתנו היום. אני מזדהה מאוד עם מה שתומר אמר, כי גם אני גדלתי פה בירושלים. זה ההסכמה היחידה שלכם היום, בסדר? לא יודע, לא בטח, לא בהכרח. היו תקופות, יותר כשהייתי בתור ילד, אני חושב לפני 20 וכמה שנים, היה תקופת הפיגועים באוטובוסים המתפוצצים ב-95-96, ואחר כך, אחרי בערך 7-8 שנים, היה תקופה של עיריות מבית ג'אלה לגילו, שזה היה יותר מפחיד באזור מסוים, אבל גם התחושה של ילד שגדל בעיר שיורים עליה, שמתפוצצים באוטובוסים. וזה נראה לך נורמלי. כן, וזה כבר היה חלק מהשגרה. זה נראה לך נורמלי לחלוטין. היית מפחד לנסוע באוטובוס, כי באופן נורמלי, אם לא צריך, לא נוסעים באוטובוס, לא נכנסים לחנות לפיצה אפילו, למשהו כזה, אם לא צריך, אם לא חייבים, וזזים מהר החוצה. היינו פשוט נוסעים באוטובוסים, כי צריך לחיות. אז אצלנו זה היה כאילו להיזהר. תומר, אנחנו נרחיב בהמשך על מכתב שקיבלתי מהיועץ המשפטי לממשלה שבוע שעבר. נבצרות תפקודית, הוא קרא לזה, הוא קינה את זה? אנחנו קוראים לזה כשירות פונקציונלית. אנחנו נדבר על כל המונחים המשפטיים, אבל זה סופר מעניין אגב. חוץ מראיתי שמחה רוטמן כתב על זה מאמר יפה בישראל היום היום. לא ראיתי מעבר לזה. נמשיך לדבר. התייחסות לזה. אבי, בוא נדבר קצת על מה שהתבשרנו הלילה, בעצם מהלך של נתניהו מול ראשי הסיעות החרדיות. הצליח לבטל את הסגר המלא, יש סגר מהחל משעה 19:00 וגם נכון, ערים אולי... נוספות שנכנסו לתוך הרשימה של הערים האדומות. אולי קודם שתי דקונונים קטנטנים מהזירה הפוליטית ממש מהדקות האחרונות. אחד, נתניהו ידבר הערב ב-6, נכון. עוד לא יודעים על מה. שתיים, לפיד די לפיד, נתן, אנחנו תכף נראה נתן את הקטע. נתן גט לשלח, נכון, אנחנו נראה את הקטע מיד, נראה מיד. עכשיו, לגבי אתמול, מה שקרה זה ככה, היה כל הזמן איזושהי נקודת רתיחה ביחסי נתניהו והמגזר. זה כבר חודשיים, זה מתבשל, הנציגים החרדים מחזיקים בבטן, הם טוענים שתקציב הישיבות הוא מרח, ואם הוא היה רוצה לסדר את זה, הוא יכול לסדר את זה כבר לפני כמה חודשים. הם טענו עליו על הסיפור של חוק המרה שם שהיה, חלק הבריזו וחלק זה. כן, על הוועדת אבל בדיקה, הקורונה, המהות של הקורונה. אבל בדיקה של סמוטריץ', כל ההתנהלות לכל אורך הזמן, היה, הצטבר משהו. ואז באה הקורונה, הנושא של הסגר על הערים החרדיות. אז בגל הראשון היה סגר ארצי, כולם שתקו, כן, מה לעשות, זה מה שצריך לחסל את הנגיף, כן. בסדר. בגל השני פתאום זה היה סגר קטן על ביתר לכמה ימים את זוכרת, ועל אלעד, וזה, והנתונים הוכיחו שזה גם לא יעיל. כי הסגר על אלעד התברר שיום אחרי, יומיים אחרי שעשו את הסגר הזה, התחילו המספרים שם לעלות כל יום. כן, כי המשפחות ביחד. הגיוני, כי זה הופך להיות שזה מדגירת קורונה פנימית. ואז הם באים ואומרים, אתה גם מחפשים אותנו בנרות, גם הפרויקטור הזה מסמן את החרדים עם המכתב לנשיא אוקראינה ועם התבטאות שלו על רב קניאבסקי ועם כל מיני צדדים לא חכמים אחרים שגם זו נקט. ואתה גם משתף איתו פעולה, כי אתה הבוס שלו בסוף, גם זו אין לו סמכויות. אבל תראה, בסופו של דבר, בסופו של דבר אנחנו במאבק כולל של כל הציבור הישראלי, נכון. בכלל כל העולם, אבל הציבור הישראלי רוצים למגר את המגפה הזו, אז מה, אז הם אומרים שתי טענות מהותיות. אחת, הם אומרים שהצורת חישוב לא נכונה. היא פוגעת בהם בצורה מאוד מכוונת בערים החרדיות, בצורה לא הוגנת אפילו. כי לפי מי שניתח, היה כמה טענות מאוד ספציפיות, אולי לא ניכנס לכולן, אבל בסופו של דבר, למשל, בחורי ישיבות שלומדים בישיבה אחרת, היה את הסיפור של הישיבה בקרמיאל, שכולם דיברו עליה, אני חושב שהיו שם כמה בחורים. הבחורים שחולים שם, הם רשומים עדיין בערי המוצא שלהם. כן. זאת אומרת, הם מעלים טרף בביתר או באלעד, או לא משנה איפה שיהיה, הם גם נחשבים, לא נספרים, אבל גם מציירים אותם בתקשורת, כאילו הם מדביקים את קרמיאל, והסיפור האמיתי זה שהם סגורים בתוך מתחם ישיבה, שאסור להם לצאת ממנו. כן, חתומים, עד אחרי ההורים שלהם חתומים על ערבות כספית, אם הילד יוצא מהישיבה, משלם אלפי שקלים. אז בסוף הם לא מזיקים, לא כאן ולא כאן. גרינצייג, יש פה בעיה בהסברה, ואני אומרת את זה כל שידור. עכשיו נכון, יש... המגזר החרדי לא יודע להסביר את הדברים הללו. מסכים. ואני אגיד לך עוד דבר, אנחנו נדבר עם ראש עיריית קריית יערים, ראש המועצה שם. כן, אנחנו נדבר איתו ממש עוד מעט. תראה איזה סיפור מדהים קרה שם. העיר הזאת הייתה אדומה, ואז הבינו, בזכותו, שאין בכלל אדום. שהם לא שם, הם נמצאים בישיבות. ופתאום זה השתנה. אז זה הפך לכתום. אני אתן לך, את יודעת מה? תראי את השכונות החרדיות בירושלים, שהפכו מאדום בוהק לפני רק כמה שבועות, פתאום הכל ירוק צהוב שם.
מה קרה? לא קרה נס, עשו את אותה עבודה שעשו בבני ברק ובאלעד וביתר וכל המקומות. רק יש מקומות שעוד מתעקשים על כל מיני דברים כאלה, על כל מיני ניואנסים, ויש מקומות שהפוליטיקאים הצליחו להחליק את זה ולטפל בזה. ואז מה שקורה, באים בחרדים ואומרים בצדק, למה מתעללים בנו? למה מכריחים? איך יכול להיות שדוחפים את ביתר ובני ברק בכוח לאזור האדום, שהם רחוקות שמיים וארץ מהמצב של לקיה וספיה וכל זה? ועוד טענה שחשוב לחדד אותה, הם אומרים, אומרים להם, למה הערבים לא מתנגדים לסגר הערבים, אפילו מזמינים את זה, ראשי הרשויות הערבים? כן. תודה, כי מי יחוף את הסגר ברשויות הערביות? את רואה מצב שבו 200 חיילים אגב נכנסים לאיזה יישוב ערבים ומפרקים שם איזה חתונה זה? הרב, אצל החרדים? בדיוק. חרדי שיצא בסגר יקבל מיד דוח וכנסות וטיפ. אבל זה קרה, בא ומגע, אתה רואה מצב שמגבניקים נכנסים לחתונה של חרדים? זה נגמר באלימות. אתה רוא פוליטיקה, פוליטיקה קצת, פוליטיקה. בואו נראה, כן, משהו קטן, משפט, כאילו, כי משפט המפתח, ואמרתי את זה כאן לפני חודש וחצי, נתונים. אין נתונים, משרד הבריאות לא מתפקד, אז ברגע שאין נתונים טובים... אני מסכימה איתך בכל מילה. זהו, נגמר הסיפור. אפרופו מה שקורה בהפגנות. הפגנות בלפור, בדיוק. אין נתונים. דווקא שם יש. לא, הוא אמר, לא. יש כבר מתחילים לדבר משם חולים. מה שהוא אמר זה שאין לנו נתוני הדבקה בהפגנות, כי החקירות האפידמיולוגיות זה פשוט קטסטרופה. ואני אומרת לך שאני הייתי אז חולת קורונה, הכנסתי לבידוד, אף אחד לא פנה אליי. אגב, גם אני. אז הבנו. ישבתי בבית, אף אחד לא דיבר איתי. אז הבנו. בואו נראה את הדברים של ליברמן היום בישיבת הסיעה של ישראל ביתנו. נתניהו הקריף את בריאות הציבור על מזבח שמירת הקואליציה שלו. ולכן כל ההחלטות שמתקבלות הן החלטות בלתי חוקיות בעליל. אני מציע לציבור להתנהל לא בהתאם להנחיות ממשלה, אלא בהתאם לשכל הישר. יתרה מזאת, אני קורא לשלטון המקומי לקחת אחריות, למנות פרויקטור משלו ולנהל את המשבר לבד. הממשלה נכשלה כישלון חרוץ. בסופו של דבר, מי שנמצא בחזית, מי שניצב מול הציבור יום-יום, אלו ראשי הערים. הממשלה איבדה את אמון הציבור והיא לא ראויה לו. טוב. כן, תתחיל, אני רק אחזור על הדברים החשובים. ההחלטות של הממשלה הן בלתי חוקיות בעליל. אני קורא לציבור להתנהל לפי השכל הישר ולא לפי הנחיות הממשלה. אתמול בבוקר הייתי באימות עם עורך דין זיו מאור, שקרא לא לציית... כאן בערוץ 20. כאן בערוץ 20, והוא קרא לא לציית לבגץ. ואני אמרתי, השתגעת זו אנרכיה מוחלטת לא לציית לבית משפט. על ידי נבחרי הציבור. לא משנה, אוקיי. אנרכיה מוחלטת לא לציית לבית משפט. לא, רק שם את הדגש, כי אני מכירה את התיאוריה של זיו. ואז אני אומר גם פה, אתה השתגעת. צודק, הממשלה נכשלה, צודק, אין תקציב, צודק, אין אמון ציבור, אבל אנחנו לא נציית להחלטות של הרשות המבצעת, זה אנרכיה מוחלטת. עכשיו, להבין, מה זה הרשות המבצעת? זה המשטרה. הרשות המבצעת זה רשויות אכיפת החוק, והרשות המבצעת זה הרגולטורים והפקחים והמפקחים השונים. זה חמור ברמה שאני לא יכול לתאר בכלל, וגם ליברמן שהתרגלנו לקריאות הפופוליסטיות שלו בשנה האחרונה, חבל שהוא אומר את הדברים האלה, לא צריך לומר את הדברים האלה, ואגב, הוא מאבד קרדיביליות. אגב, זה מסוכן לדעתי. מסוכן, בטח. אני אגיד יותר מזה, גם אם אני מסכים דווקא עם הצד של זיו מאור, שאני חושב, אולי לא יודע אם הייתי קורא לא לציית להחלטות בגץ, אבל ודאי שלפעמים בגץ חוצה את הקווים וצמחויותיו, אבל לפחות במה שנוגע לנבחרי ציבור, גם הממשלה במקרה שלנו, שהיא ממשלה של נבחרי ציבור, אנחנו לא חיים פה בממשלה ממונה. אתה כן. יש לנו ממשלה של שרים שהם נבחרים, והחלטות הקורונה עוברות בכנסת בסופו של דבר. פוס משחק, הממשלה שלך ממונה. הממשלה שלך ממונה. לא לגמרי, אבל רגע, אבל תקשיבו, בואו נכנס לליברמן, זה קריאה למרד, גרינצייט. זה אנרכיזם, זה ממש אנרכיזם, זה דבר מטורף לגמרי. עכשיו, את יודעת מה, סתם, כשליברמן מדבר על שכל ישר, זה גם סוג של אוקסימורון, כן? אדם שלקח את ישראל 3 פעמים למערכות בחירות, על כל מיני החלטות מוזרות או שיגולות שלו. אם הוא לקח, או נתניהו לקח. לא, פעם ראשונה זה ברור. הוא היה שייך לגוש ימין וחתך והתעקש בשביל לפורר ללכת לבחירות. כן, יכלת לנסות לתת לגנץ עוד סיכוי למנדט שם. מי שהוביל את הבחירות האלה זה אותם אנשים שהצביעו בעד. בסיבוב בחירות ראשון היה מצב מאוד ברור. היה 60 מנדטים לגוש ימין חרדים, עוד 5 מנדטים של ליברמן, שהבטיח לפני הבחירות שהוא הולך מהם. מי שהעלה את הצעת ההתפזרות והצביע בעדה לא היה ליברמן. זה כבר עניין אחר. חברים, זה עניין אחר. אבל בסופו של דבר ליברמן הוביל גלגל לשם. עכשיו, האיש הזה, האיש הזה שקע באיזושהי תרדמת קיץ מבורכת לחודשיים, 3, הוא נעלם לאחרונה מהזה. פתאום הוא מזהה איזו הזדמנות, גם להפיץ קצת אנטי-חרדיות, כמו שהוא עשה אתמול, וגם להסית נגד ביבי וזה. משתלב לו, פתאום יצא מהכיפון ואומר קצת שטויות כדרכו בקודש.
הייתי מציע לקחת את דבריו גם בעירבון מוגבל. קריאה לאנרכיה מתוך הכנסת. גם לא להתייחס לקריאות. בימים, אתה יודע, זה דומה בעיניי. מה שונה הקריאה לאנרכיה הזאת, לקריאה של אוסנת מרק לא לציית לבג"ץ. זה וזה קריאה לאנרכיה, וחשוב דווקא לומר את זה באופן. בגלל שאני תמיד מתגאה בהיותי אדם ישר, אני אומר, זה רשות וזו רשות, ולשתיהן צריך לציית. כן, כן, כן. אבל יש לך רשות שלוקחת לעצמה סמכויות. יש לך נבחרי רשות שפועלת בסמכותה, וזו רשות שעושה דברים. יש אשר יגידו גם לא נכון, אבל זה חשוב לומר, אבל זו רשות וזו רשות, ואתה פעם מישהו אמר לי, זה דווקא חבר טוב, בתקופת ההתנתקות אמר לי את זה, מגוש קטיף, אמר, כולנו חיים פה באיזשהו קשר, וכל אחד מחזיק בחבל, וביום שמישהו החליט שהוא מושך את החבל ופורם את הקשר, השאלה אם בג"ץ לא פורם את החבל הזה. אני אשאל שאלה תיאורטית, אם מחר יבוא אליך שופט ברחוב ויגיד לך, תן לי את הארנק שלי, הוא איש רשות השופט, אתה חייב לציין? בוודאי שלא, כי זה לא מגיע לסמכות. אז כאן בג"ץ חרג בסמכותיו. אבל ממש אתה טועה. יש מקומות שהוא חורג בסמכותיו, יצחק רביץ איתנו, אז בואו נעבור ליצחק רביץ. יצחק רביץ, ראש מועצה מקומית קריית יערים, שלום. שלום, שלום וברכה. מר רביץ, סיפור מדהים מה שקורה אצלכם. בוא תתאר לנו, הרי עד אתמול הייתם עיר אדומה. טוב, אז זה באמת, כמו שציינת, אנחנו ברישומים של משרד הבריאות היינו עיר אדומה. כאשר מנתחים את הנתונים לעומק, מגלים דבר הפוך לחלוטין, מכיוון ש... חלק גדול מהחולים שנמצאים ברשימות משרד הבריאות, הם בכלל לא נמצאים ביישוב, אלו הם בחורי ישיבות שעזבו את היישוב לישיבותיהם ב-20 לאוגוסט בראש חודש אלול, כלומר שבועיים וחצי שהם כבר לא נמצאים כאן, נדבקו שם, נמצאים שם, ולא דרכו ביישוב, וממילא היו מוכרחים לגרוע אותם הרשימות, אבל עשינו המון המון מאמצים עד שהגענו אל המנוחה ולנחלה. בוא תספר לנו על זה, כי בעצם... אתה לא מצליח להגיע לגמזו, אתה לא מצליח להגיע לאנשי משרד הבריאות, בהתחלה לא עונים לכם בכלל, אתם ככה נכנסים לאיזשהו מערבולת כזו, ואין מענה ממי שאמור לפקח ולהוביל את הדברים הללו. תראו, ברגע שהצלחנו להבין שלשם זה הולך, לכיוון של לסמן את היישוב באדום, התחלנו לפעול, פניתי לכל שרי הממשלה הרלוונטיים, שר הבריאות, שר הפנים, שר הבריאות לשעבר, וכן למר גמזו ולכל מי שמטפל בנושא, וההבנה הייתה שמכיוון שאלו הנתונים שנמצאים במחשב, נקרא לזה ככה, של משרד הבריאות, וככה המחשב מנתח את המצב, אין כל כך מה לעשות. אני כל הזמן ביקשתי רק דבר אחד, תנו לי לדבר עם בן אדם שישמע מה שיש לי להגיד, ולחשוב יחד בהיגיון על הדברים. וברגע שזה קרה... אבל מר רביץ, תראה, אתה מסביר את זה מאוד יפה ומאוד מנומס, אבל אנחנו מתנהלים עם בני אדם, לא עם מחשבים. אם האנשים לא נמצאים אצלכם ביישוב, אז למה להטיל סגר על יישוב? אני באמת שואלת, כי מה שקורה אצלך בקריית יערים, ועכשיו הוא נפטר, תכף אצפר לנו איך, מניחה שקורה גם במקומות נוספים. אני חושב שמשרד הבריאות מנהל כאן מגה מערכה, והם גם מנסים לרדת לרמת היישוב, והם קובעים את הכללים באופן רוחבי לכולם, אבל בכללים האלו יש תקלות, כי בסופו של דבר אנחנו ראשי הרשויות חיים את השטח, ואנחנו יודעים מה קורה כאן, ואנחנו יודעים להעלות מהשטח את המצב ולנתח אותו ולראות איך הדברים משתנים בסופו של דבר, ולא רק הכללים שנמצאים מלמעלה. ראיתי את זה לאורך כל הדרך בנושא הזה של המאבק בנגיף הקורונה, שמשרד הבריאות שנמצא בירושלים, והוא מנסה לעשות את עבודתו, והוא עושה מעל ומעבר, באמת אנחנו בקשר איתם כל הזמן, אבל בסופו של דבר כשאנחנו עומדים בשטח, וצריכים להוריד את הדברים ולטפל בהם, אין שום ברירה אלא לתת לראשי הרשויות לדעת לנהל את זה, כי הם נוגעים באזרח, נוגעים בתושב, יודעים בדיוק מה צריך לעשות, כי הטיפול הוא בסופו של דבר אינדיבידואלי, אי אפשר להגיד באופן רוחבי, כך וכך צריך לעשות. והנה זה הגיע להתנגשות, כאשר באו וקבעו את מקטבי הרמזור, שיהיה עומד איזשהו רציונל מאחורי הדבר הזה. כן. ולסופו של דבר, כשיורדים לרמת השטח, רואים שהוא מתנגש עם המציאות, והוא גורם לאיזשהו עיוות, אז אני שמח שישבו איתנו. ואלוף רוני נומה, שהוא איש רציני מאוד, ויסודי ומצוי בפרטים, לפרטי פרטים, הוא והצוות שלו, והם עשו עבודה נהדרת, אני ישבתי איתם היום, ואני בהחלט התרשמתי, אני עוקב אחרים לאורך כל הזמן, אבל אני מאוד מאוד התרשמתי מהרצון והנכונות שלהם לפתור את הבעיות, ובאמת פתרו את הבעיה. פנית, אתה אומר, לנציגים שלכם בכנסת ובממשלה, לא הצליחו לסייע בעניין הזה עד ההגעה לאלוף נומה? לא, הם קידמו את הפתרון של הבעיה
הנקודתית שאני העליתי, גם שר הבריאות, גם שר הבריאות הקודם, גם שר הפנים, הם קידמו את זה, ובסופו של דבר שלחו אותנו באמת לעמוד עם אנשי השטח, שזה האלוף רוני נומה, ואני מאוד שמח שנפתרה הבעיה. אנחנו, ראשי הרשויות, נמשיך להיות כאן, להעיר באלף ולהעיר בעין את הבעיות שישנה ומה אפשר לשפר ואיך אפשר לשפר, ואני שמח מאוד, זה הולך מצוין, אנחנו והממשלה יודעים לעבוד ביחד, כן. חשוב שיותר יקשיבו לנו וחשוב שאנחנו יהיו יותר מעורבים בשולחן מקבלי החלטות, מה שאני לא מדבר על ההחלטות בנושא הרפואה ולאיזה כיוון הלכת, אני מדבר ברמת השטח, איך לתפעל את העסק הזה, המקום של ראשי רשויות הוא קריטי. כן, אבל שוב, גם חשוב שהציבור הישראלי יבין, אם אתם אתמול הייתם אתה יודע, בכיוון האדום, והיום אתם כתום בגלל רישומים לא נכונים ובגלל... אז חשוב שהציבור יבין גם שיש התנהלות לא טובה בעניין הזה, וכפי שאתה אומר את הדברים, גם ראשי רשויות אחרות, במיוחד במגזר החרדי, אומרים את אותם דברים. אני אגיד לך, אני לא חושב ש... אני לא הייתי קורא לזה התנהלות לא נכונה. בסוף זה קורה, הם צריכים לחבר את ראשי הרשויות למעגל העשייה בעניין בצורה אדוקה יותר, הם עושים את זה, הם משתדלים, אנחנו נמצאים היום במקום הרבה יותר טוב מאשר כשהתחיל כל האירוע הזה של הקורונה, לאט לאט הבינו את המקום של ראשי הרשויות, ואני חושב ככל שיותר יעמיקו ויחברו אותנו לפעילות, הדברים יעשו הרבה יותר מהר, אני אתן לך דוגמה, כן. אם אני מקבל הודעה על חולה שישנו ביישוב, יכול לקחת בין 10 דקות לרבע שעה, עד שכל היישוב יודע, מי, לא מי יכול, אלא לאיפה לא ללכת, מי צריך להיות בבידוד, ובאיזה בית כנסת לא להיכנס. אם משרד הבריאות היה מנהל את זה בעצמו, זה יכול לקחת בין 2-3 יום. לקח לזמן למשרד הבריאות להבין את זה, שהם צריכים להכניס את ראשי הרשויות לתמונה. זה לא היה דבר שהיה מובן להם מאליו. היום זה קורה, והיום זה מצוין, ואנחנו עושים את זה במהירות C. טוב, אנחנו, אבי גרינצג רוצה להפנות אליך שאלה אחרונה, לפני שניפרד. הרב רביץ, אתה לא הצטרפת למכתב ראשי הרשויות החרדיות. אתה מסכים עקרונית עם תוכן המכתב, או שאתה חושב שהוא קצת ככה מוגזם, והביטויים אולי לא מופנים למקום הנכון, אולי הטענות יותר על גמזו, פחות על נתניהו? לא הייתי מעורב בהכנת תוכן המכתב. אני לא יודע את כל השיקולים שהיו בהכנת המכתב. אני מבין שהיה שם... מחשבה מעמיקה יותר לזעוק את הזעקה, ומעלו, רצו להעלות את זה בחוזקה, את המצוקה שיש להרבה מאוד אנשים, אבל לא הייתי מעורב בניסוח או בצורה כזו או אחרת. יצחק רביץ, ראש המועצה המקומית קריית יערים, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. טוב, רק נגיד שקריית יערים זה דוגמה למופת של קהילה, כי הם בגל הראשון עברו שם תקופה מאוד פשוטה, קשה. ואגב, ורק טוב, בזכות הקהילה ו... צריך לומר קרדיט הרבה, קרדיט גדול מגיע לסיפור, בסיפור הזה לרב רביץ, בגל הראשון הוא ממש עבר נקודתית, שלפו חולה חולה, אז עוד אנשים ככה פחדו גם מאוד מהמלוניות קורונה, לא ידעו מה זה אומר, כמה זה מאורגן, הוא שכנע ועבר בית בית והוציא את מי שצריך, וניקה את העיר שלו בגל הראשון, וכמו, וגם הציל אותה עכשיו את המועצה הקטנה והחמודה שנמצאת לא רחוק. אבל כמו... תראה, זה דוגמה, הוא אמר, הוא לא הסכים איתי שההתנהלות של משרד הבריאות לא טובה, הוא אמר שדווקא יש תקלות, אבל הוא זה... הוא צריך להיות פוליטיקלי קורקט קצת, זה בסדר, זה זכותו, כן. אבל צריך להגיד, עיר אדומה, עד אתמול, הוא ניסה כל הלילה להגיע לאלוף נומה, בסוף הגיע לאלוף נומה, ושינו את הדברים, בגלל שבאמת מי שנדבק לא נמצא בתוך הישוב. ואותו דבר קיים ברוב הערים החרדיות. ברוב לא, אולי החרדיות. לא כולם במינון המאוד בולט שלו, הם לא יפכו מאדומות לירוקות, אבל הם בהחלט יכולות להוריד. צריך גם לשים לב, מי שמכיר את הדירוג, הרי יש איזה סולם 1-10, שלפיו מקבל את כל עיר ציונים. אז יש שם רשויות, נגיד לקיה וכאלה, נמצאות על 10 או על 9.5 וזה, אבל הערים החרדיות הרלוונטיות, בני ברק, ביתר ואלה, הם 7.5, 7.6, זה ממש על הגבול מבחינת הרדת לאזור הכתום, ואפילו מתחת לזה. טוב, אנחנו, לדעתי אנחנו לא נספיק לראות את לפיד, יש לו שם דברים שאמר היום בישיבת סיעה, אבל בגדול הוא אומר, כרגע לא יהיה פריימריז. הוא שם גט לגלי אופר שלך. הוא כרגע אומר, לא יהיה פריימריז, הם בונים איזשהו, יש לו, שם, הוא מינה אחראי מטעם המפלגה, אתה צוחק, תומר, זה בסדר? הוא מינה אחראי מטעם המפלגה, ברביבאי וסגלוביץ', שהם יחליטו איך לעשות את העניין הזה של פריימריז. איך להבטיח את כהונתו של לפיד בעתיד גם. בהמשך, כן, לא יהיה עכשיו. הוא אומר, לא פריימריז פתוחים, זה הורס מפלגות. שני דברים להגיד על הנושא הזה. קודם כל, זה כבר שומט את כל התיאוריות ששמענו בשבוע שעבר, שיש פה איזשהו צעד מתוכנן של שלח ולפיד לתגר. נכון, אני לא בטוח, אגב. כמפלגה דמוקרטית, אני רוצה לומר, אני ממש, יש לי זיכרון, לפני שנתיים ומשהו, ישבתי באוטו, שמעתי, אז לפיד העריך לעצמו את הכהונה, ובדיוק העלו את עופר שלח לדבר על נושא אחר, ופתחו את אותו רעיון, וכבר אז הוא אמר, זה צעד לא טוב, זה צעד שיפגע בנו. עופר שלח מדבר את השפה הזו כבר הרבה שנים, אני באופן אישי חושב ש...
הייתה פה הזדמנות מדהימה ליש עתיד, להיכנס לוואקום הזה שקיים עכשיו בקרב ציבור, נקרא לזה מרכז שמאל, כחול לבן מתעיידת, העבודה לא קיימת, וזה הזמן שלהם דווקא לגדול ולהביא אנשים חדשים, והם לא יצליחו לעשות את זה כל עוד הם יהיו מפלגה של one man show. אבל תראה, אין מפלגות חוץ מהליכוד, עבודה כבר די... זכרונה לברכה. שיטת הפריימריז זה שיטה חולה, אפשר גם להגיד את זה בכל רם. זאת אומרת, יש הרבה הצעות, מה שקרה פתק חסי פתוח. לא, אבל יש גם שיטות דמוקרטיות שמדברות על זה שנלך לקלפי ונצביע על המפלגה שלנו וגם נדרג בתוכה, זה דברים שקורים בעולם. זה כבר לא, זה כבר יותר חוק. אבל גם צ'רצ'יל אמר לנו שהדמוקרטיה היא שיטה הכי גרועה מבין ישו מסוים. אני לא רוצה לדבר פה בסיסמאות, אלא לומר, יש שיטות, אני לא יצאתי נגד, אני אומר, יש שיטות שמבטיחות דמוקרטיה פנים מפלגתית, יש מחקרים, יש גם הצעות חוק שעברו, וצריך לחשוב עליהם. שיטת הפריימריז היא לא שיטה בריאה יותר מדי, אגב, גם לא שיטה דמוקרטית יותר מדי, חשוב לציין את זה. אבל כשאתה מסתכל על הרעות החולות בחוץ, על ליברמן והוועדות המסדרות, אני לא בטוח שאני יותר טוב, אבל יש, אולי הגיע הזמן שכמדינה נעביר את ההצעה של מה שקרה פתק חצי פתוח, הציבור ילך ויצביע באותה הזדמנות גם למפלגה שלו, גם לחברי המפלגה שלהם. טוב. זאת השיטה הדמוקרטית טובה ביותר. חברים, אנחנו נמשיך, יש לנו עכשיו ככה, מבזק, ואז חוזרים לשעה השנייה של זמן כנסת, ראיונות עם חברי כנסת גם ממשכן הכנסת, אז אנחנו נמשיך לדון בדבר הזה בשעה השנייה. פרסומות, מבזק, ואנחנו חוזרים. חזרנו חברים זמן כנסת, יש לנו שעה קדושה בשיחות עם חברי כנסת מהמשכן דווקא, אנחנו נשוחח ככה בהרחבה גם על ענייני קורונה, גם קצת על המחאות, גם על הוועדה היום שעסקה במסקנות דוח ועדת ביטון. אנחנו רוצים לפנות להלל ביטון רוזן ממשכן הכנסת, הלל שלום. שלום שלום יערה, צהריים טובים, מה שלומך? נפלא, דיווח קצר שלך? כן, אז מגפת הקורונה עדיין מתפשטת ובצורה חריגה. היום רף הנדבקים הגיע לאחוז מאומתים של 12.3, שזה אחוז בהחלט גבוה. ביממה האחרונה יש זינוק בחולים הקשים, למעלה מ-30 כאלה הצטרפו. וברקע הדברים הללו היום התכנסה ועדת הקורונה בראשות יפעת שאשא ביטון, שהביאה כל מיני אנשים שהם טוענים שהם מומחים בכדי למנוע את התפשטות הנגיף. שמענו כל מיני סייגים על המשך הטלת סגר, שמענו מהם ביקורת על התנהלות הממשלה ומשרד הבריאות שלטענתם לא עובדים בשיתוף פעולה מלא עם בתי החולים. כל הדברים הללו אמנם התקבלו ונשמעו, אך ככל שאנחנו מדווחים נכון לרגע זה, הלילה לא ייכנסו עדיין לתוקפן ההגבלות, עקב הקושי להחליט באיזה ערים ההגבלות ייכנסו ובאיזה לא. לצערנו, הרבה מאוד פוליטיקה פנימית ומוניציפלית מעורבת בתוך תהליך הכנסת הערים, ובפועל מה שקורה שמגפת הקורונה ממשיכה לגבות גם חיי אדם וגם חולים נוספים. והצהרת ראש הממשלה היום? כן. היום בשעה 18:00, כמובן שאנחנו נהיה שם ונשדר לכם. ראש הממשלה מהמשלט ברמלה צפוי ביחד עם פרויקטור הקורונה רוני גמזו למסור הצהרה לתקשורת. אנחנו בהחלט נצפה לראות האם ראש הממשלה, כפי שמצפים ממנו, יגלה אחריות, יגלה מנהיגות ויתחיל למשול ולחבל את אותם החלטות שהוא קיבל בפורום המצומצמים וכבר 3 ימים לא מצליח להעביר אותם בוועדת השרים. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. אנחנו נמשיך לעקוב. כמובן נציג גם את הדברים של ראש הממשלה בהמשך הערב כאן בערוץ 20. תודה. שני דברים קצרצרים. אחד זה, הפרויקטור גמזו מוציא כעת התנצלות בפני הרב קניאבסקי. ממש בקרונות, כן. הוא כותב, אני מצר עלי הבנה בעקבות הפרסום המטעה. בשם הרב קניאבסקי, אותו אני מכבד ומוקיר וחוזר בי מדבריי. מדהים. זה אחד, כן. זה מתבקש. ושתיים... זה היה מתבקש שלא היו נאמרים הדברים, זה היה מתבקש שלא נשלח מכתב לנשיא אוקראינה. אבל לפחות מתחיל להבין ככה את ההתנהלות הלא נכונה שלו, כן. חבל. דבר שני, זה כבר למעשה, הלל כבר אמר את זה באיזשהו זה, שהעוצר הלילי נדחה, זאת אומרת, הלילה זה לא יחול כנראה. כן. אבל יש עוד כמה דברים בהקשר של הקורונה שכדאי לשים אליהם לב, אבל לפני זה אני רוצה להתייחס למה שדובר פה על הפיד קודם. כן. ראינו את דבריו במבזק. אני עדיין לא קונה את זה שזה סכסוך אמיתי בין לפיד לשלח, הם יותר מדי חברים, יותר מדי שנים, ואני גם לא רואה בוץ. ואני אגיד לך משהו, יש כלל, בסכסוך פוליטי אמיתי רואים בוץ. כן. אני חושב שהם הגיעו להבנה
שבשביל לשאוב חזרה את קולות השמאל מרכז ואליהם, לשליטה שלהם, ולא להתפרק שוב לעוד מפלגות, ולא לתת לגנץ לשאוב אליו קולות, ולא לתת לעבודה להתאושש וכל מיני דברים כאלה, הם צריכים לייצר מפלגת מרכז ימין ומפלגת מרכז שמאל שכאילו התגוששו ביניהן. אני אומר לך שעוד נראה שניהם משתפים פעולה איתך, לטווח רחוק מאוד. הייתי מסכימה איתך אם לא הייתי חושבת שמה שראיתי את הרעיון של שלח, הרעיון המאוד לוחמני שלו, רגע, זה מאוד פוגע ביש עתיד. כלומר, זה ממש פגיעה במנדטים של יש עתיד. אז הוא ייקח את המנדטים האלה אליו. כל עוד זה בסדר, כל עוד זה בין שניהם, איך נתניהו אמר בזמנו, אני לא מתערב לשמאל, איך הוא מחלק את הקולות שלו, אז אנחנו לא צריכים להתערב ללפיד ושלח. אז מה העתיד הפוליטי של שלח? יפתח, ילך ליאיר גולן? אני חושב שהוא יקים מפלגת שמאל, אולי בשיתוף עם גולן או עם אחרים, וינסה להיות כאילו מרכז שמאל מול המרכז ימין, כאילו של לפיד, לבדל את לפיד, לתת לו לשאוב קצת ימינה בחזרה מבנט, מגנץ וכולי, בניסיון לגבש ביחד גוש שיהיה 30 וכמה מנדטים קונטרה לליכוד. אבל השמאל מצטמק, תומר. לא יודע, אני מנסה להבין את האנשים. מאיפה כל הפוליטיה הבסיסי? מאיפה יגיעו כל המצביעים האלה? לא, אותם מנדטים, אותם 30 ומשהו מנדטים שהיו. אני מנסה לחשוב, באמת יש איזשהו מאגר מצביעים כזה שילך עם שלח שלא ילך עם לפיד. זאת אומרת, הם שתים פחות או יותר באותה גיגית, ואני לא רואה את זה קורה. אני כן חושב שמצביע עבודה בסמכות, אני לא פרשן פוליטי, כן, אבל אני מניח שאתה יודע דברים שאני לא יודע, או ראית דברים שאני לא ראיתי, אבל נשמע לי קונספירטיבי בקטע. תן לנו, תן לנו, תומר, דיברנו קודם על מכתב של היועץ המשפטי לממשלה שקיבלתי בשבוע שעבר, תן לנו קצת בריף על העניין הזה, מרב מיכאלי מיד תהיה איתנו. אז חצי משפט, אנחנו, הסיפור של נבצרות בגדול במדינת ישראל, חוק יסוד הממשלה אומר שיצא ראש ממשלה לנבצרות אם הוא לא יכול לתפקד. אוקיי. זה בגדול. כן. מה זה לא יכול לתפקד? עד היום בדרך כלל זה הוקדש לעניינים של רפואה, ועלה חשש ששמא נתניהו יחתום על הסכם ניגוד עניינים, ואז יאמר, הנה, הוא כל כך מנוע מכל כך הרבה דברים, אז הוא לא יכול לתפקד. בא ומרגיע מנדלבליט, אומר לא, הסדר ניגוד עניינים, אתה יכול להמשיך, אבל, וזה בעקבות פנייה של התנועה לאיכות השלטון, במורד הדרך, כשיתחילו הדיונים שלך ותיאלץ לשבת שלושה ימים בשבוע בבית משפט, שם אני צריך לבדוק את הדברים פעם נוספת. טוב, רגע, אני רוצה להתעמק בנושא הזה, אנחנו נעבור לחברת הכנסת, ונחזור לזה, כי זה סופר מעניין, ולא שמעתי על זה כל כך, וזה... חברת הכנסת מרב מיכאלי, עבודה, שלום. שלום, שלום, אחר צהריים נהדרים. חזרתם חזרתם וחזרתן למשכן הכנסת אחרי פגרה ארוכה, נכון? לא ארוכה בעצם. ארוכה? שבוע? את הארוכה אני לוקחת, את הארוכה אני לוקחת. כן, שבוע. בואי. כן. אז חזרתם היום למשכן, אתמול כבר היו ועדות, כן, אתמול היה ועדת חוקה. בכל מקרה, את היית גם בדיונים בוועדת חוקה בענייני הקורונה. לא, אני דווקא לא הייתי בוועדת חוקה בענייני קורונה, כי אני לא חברה בוועדת החוקה. היום הייתי בוועדת החוקה בשני דיונים חשובים. אחד על השערוריה של אי מינוי תפקידי המפתח הבכירים ביותר במדינת ישראל, של מפכ"ל משטרה, פרקליט מדינה, נציב שב"ס, ראש אגף תקציבים, שורה ארוכה, 12 תפקידים שבמקום להיות כבר מאוישים מזה חודשים ארוכים ביותר, מחזיקים אותם ממלאי מקום, שהרבה הרבה יותר קל, כידוע, לשלוט בממלאי מקום משום שהם לא נהנים מהעצמאות שיש למי שקיבל את התפקיד שלו כדין. אפשר לסיים להם בכל רגע את הכהונה, הם לא מאפשרים להם לעבוד, לנהל את הארגון כמו שצריך, וכל זה קורה אך ורק בגלל שראש הממשלה עומד בפני שלושה כתבי אישום, ופשוט כרגיל משעבד את כל מדינת ישראל לצרכיו. כל המינויים שלא קורים זה בגלל כתבי האישום של ראש הממשלה. אני פשוט... בגדול, כן. הכל סובב סביבו. הרי זה מה שתוקע את המערכת הפוליטית. הכל סובב סביבו. טוב, אני מסכימה איתך, זה אכן מחריד. לא, לא, אני נחרדת... עוד מעט תגידו לי שהקורונה הוא הביא גם. הפועל שהשתמשת בו, הוא לא הביא את הקורונה, חס וחלילה, אני לא מאשימה את נתניהו בשום פנים ואופן, ושלא יצא, את יודעת, בואי, יש דברים שלא צוחקים עליהם. לא, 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 זה גם צריך להגיד שהוא כושל באופן פושע ממש בחוסר ניהול של המשבר הזה, גם מבחינה בריאותית וגם מבחינה רגע, כלכלית. רגע, שנייה, ואת יודעת, מה, אתם, מה סליחה מסקנות שאני אומרת רגע, אתם. רגע, רגע, מה המסקנות בעיוני ועדת חוקה? סליחה, רק אני אגיד מילה אחת. כן. בעניין הבכירים, מסביב את זה רגע, התקדמנו הלאה, בואי נדבר על הקורונה יותר... קורונה, קדימה. יותר מוחשי, אני חושבת שהציבור...
מרגיש ומרגישה את המשבר של הקורונה באופן מאוד מוחשי. ואני תוהה למה אנשים שהם מבחינה פוליטית בעיקרון משתייכים ומשתייכות לאותו מחנה של נתניהו, למה אתם מגינים עליו? הרי דווקא הבייס שלו, למשל החברה החרדית, סובלת מהכישלון הנוראי בטיפול בקורונה, במידה רבה, באמת אולי יותר מכל חלק אחר בחברה הישראלית. אז הנה, הפנית עליי שאלה, אני אפנה לו את שאלה. למה לא צריך להסתכל נכוחה על המציאות ולהגיד, כושל באופן נוראי? אוקיי, עכשיו אני אשאל אותך שאלה. יש כאן מגפה עולמית שכל מדינה בעולם מתמודדת איתה, גם ישראל. היו תקופות יותר טובות, היו תקופות פחות טובות, היו המון תקלות. למה האופוזיציה במדינת ישראל, ושמענו את ההתבטאויות של ליברמן, אגב, את יכולה להתייחס אם את רוצה לדברים של ליברמן אומר, למה האופוזיציה במדינת ישראל לא מתגייסת כולה ואומרת, אנחנו עם אחד, מדינה אחת, בואו נפתור את המשבר הזה ביחד. לא נתקוף כל רגע את נתניהו ואת הממשלה, לא נעודד את אותן מחאות שתכף גם נדבר עליהן, פשוט להתגייס אופוזיציה וקואליציה יחד לפתור את משבר מגפת הקורונה. אני רוצה להזכיר שבתחילת המשבר הזה, כשנתניהו נקט בהתחלה באמצעים שנראו מאוד דרקוניים, לא נשמע מהאופוזיציה, את יודעת, באמת, לא נשמעה התנגדות, היה שיתוף פעולה מלא, הוא קיבל את כל הקרדיט ואת כל הספק לנהל את הדברים כפי שהוא מצא לנכון, למרות שהיו כאלה שלא חשבו שזאת הדרך או נכונה, ובכל זאת. אבל ברגע שזה הפסיק לשרת אותו, תחושת החירום הגדולה, ברגע שהוא קיבל ממשלה, הוא פשוט זנח את כל הטיפול בסוגיית הקורונה, ואנחנו הגענו למצב שאנחנו מספר אחת בעולם בהדבקה, ומבחינת המשבר הכלכלי, אנחנו גם במשבר הכלכלי אחד החמורים ביותר. בארצות הברית כבר חוזרים מקומות עבודה, באירופה ההשקעה של הממשלות היא פי שלושה, פי ארבעה ממה שבמדינת ישראל, אצלנו במשבר הכלכלי הגדול ביותר בתולדות מדינת ישראל, כשהיא הייתה צעירה וענייה, ומפלגת העבודה לדורותיה ניהלה אותה, לא היה מצב כל כך חמור. עכשיו, אין שום דרך להצדיק את הכישלון הגדול הזה. אז אוקיי, עכשיו אני רוצה לדבר איתך גם על המחאות. את מדברת על כל המשבר, כלכלי, בריאותי, חברתי וכו'. למה אתם עדיין ממשיכים לתמוך באותן מחאות שלא מקפידים שם על הנהלים, שיש שם התקהלויות שהן... אין בכלל חולק. ברגע שיש אנשים בהתקהלות בלי מסכה, הנגיף עובר. אין מה לעשות. דמוקרטיה יש לה מחיר. אוקיי, אוקיי, אוקיי. והמחיר הוא שחופש המחאה, אז גם תפילות בכותל נאשר. חופש המחאה חייב להישמר בכל מחיר. וגם נאשר חתונות באוויר הפתוח, נאשר הכל, כי לדמוקרטיה יש מחיר. לא. סליחה רגע, יש תו סגול לחתונות, לאירועים, להתקהלויות, צריך להקפיד על זה. מה שקורה בממשלה הזאת, זה שאת אולמות האירועים סגרו, לא מאפשרים להם לפעול, אבל מאפשרים לעשות, מאפשרים לעיריות, או מאפשרים לאנשים לעשות באופן פיראטי ברחבי, בכל מיני אתרי טבע, או כל מיני דברים כאלה. ראינו בחברה הערבית, הרי ראשי הרשויות אומרים, בגלל שסגרו את אולמות האירועים, שהם יכלו להשגיח על קיום הנהלים, אז קוראים כל האירועים האלה הלא מפוקחים והלא מסודרים שגורמים להדבקות המוניות. תקשיבי, כולנו חייבות וחייבים להתגייס למאבק בהדבקה. כן, אבל אתם לא מתגייסים. פועלת הממשלה הזאת... ברגע שחברי כנסת, ברגע שחברי כנסת מהאופוזיציה מצדיקים את המחאות, מדברים איתי על מעצר של איזה אמן שבספק אמן... אין קשר. אין קשר. בהפגנות יש סדר גודל 15 אלף איש, בואי נגיד, בשבוע. ההתקהלות הכי גדולה במדינת ישראל היום. זה לא מה שחולל את ההדבקות. ההדבקות... איך את יודעת? חברת הכנסת מיכאלי. הציבור מבני ברק... איך אני יודעת? אני יודעת שבבני ברק לא משתתפים בהפגנות האלה. ובכל זאת התחלואה שם מרקיעה שחקים. אני יודעת שבאום אל-פחם לא משתתפים בהפגנות האלה. תראי, במגזר הערבי יש 28% מכלל האוכלוסייה של החולים המאומתים, 22% במגזר החרדי. 50% מכלל המאומתים זה הציבור הכללי, אותו ציבור כללי. עכשיו, אם אנחנו יודעים שההתקהלות הזאת, גם מבחינה תודעתית, הרי אני רואה התקהלות כזאת בטלוויזיה. למחרת אני אומרת, אלך לחתונה של חברה, למה לא? הרי הם מתקהלים 15,000 איש או 10,000 איש. תודעתית. את יודעת, קודם אמרת לי, תכף תגידו שנתניהו הביא את הקורונה, הכל בגללו. ואני אומרת, את עושה בדיוק, את אומרת, הכל זה בגלל ההפגנות. לא, אני אומרת שיש לפתור את הכל, גם את מה שקורה במגזר החרדי הערבי וגם המחאות.
אני אומרת שצריכה ממשלה לקחת אחריות, והדבר האחרון שהיא עושה זה לוקחת אחריות. היא לא לוקחת אחריות, היא משנה את ההנחיות שלה חדשות לבקרים, בגלל לחצים שאינם ענייניים, ובעיקר צריך להגיד, לא פחות מזה, במה שקשור למשבר הכלכלי, לא רלוונטי ההפגנות, ועדיין יש פה מספר מובטלות ומובטלים חסר תקדים, עסקים שנסגרו בהמוניהם, אנשים שלא מקבלים מענה לעובדה שהם לא יכולים להביא לחם הביתה. אי אפשר להצדיק את זה ולדבר על ההפגנות. קל מאוד לברוח לדבר על ההפגנות. אבל באמת, הפרנסה הבסיסית של מספר עצום באזרחיות ואזרחי ישראל, אי אפשר להימלט להפגנות עם הדבר הזה, והממשלה הזאת לא נותנת לזה פתרון. טוב, אני רק רוצה, אני מנסה להבין ממך, את אומרת לא לברוח למחאות. הזכות הדמוקרטית של אותם מוחים, היא מעל הזכות התפילה, הזכות החיים, כאילו, איך את תופסת את הדבר הזה? בעל איזה זכות? סליחה? זכות מה? התפילה למשל, חופש דעת, זכות התפילה, יש זכות תפילה, האם הזכות הדמוקרטית עולה על זה? האם... זכות התפילה היא לא מותנית בשהייה בבית כנסת. התפילה היא עניין, בסופו של דבר, אישי. מניין זה דבר מאוד מאוד חשוב. אז כלומר, 15,000 רגע, איש... רגע, אני באמצע משפט. קדימה. אני באמצע משפט, כן. להגיד... שכזכור, אחד הכללים הגדולים ביותר הוא שפיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. אוקיי. אבל פתאום נסיעה לאיזה קבר של רב גדול ככל שיהיה, או לחילופין באמת מנהגים שיש לי כל הכבוד בעולם אליהם, פתאום הם לא נדחים מפאת פיקוח נפש, אני מצטערת, לא מקובל. אוקיי, אז אני רוצה לחדד את השאלה. 15,000 איש או 10,000 איש במחאה, זו זכות דמוקרטית עליונה. האם 15 או 10,000 איש בכותל, בתפילה, זה בסדר מבחינתך? אני שוב אומרת, זה לא אותו דבר, זה לא בר השוואה. אני חוזרת ואומרת, האם אנחנו רוצים לעשות פה משחקים של אגו וכיפופי ידיים, או אנחנו רוצות ורוצים לפתור את הבעיה? אני נגד כיפופי ידיים של אגו. בכל הכבוד, הכותל יהיה שם, אף אחד לא מאיים על חופש הדת וחופש התפילה של אף אחד ואף אחת. לעומת זאת, הדמוקרטיה הישראלית, לצערי הרב והגדול, והייתי מאוד מעדיפה שזה לא יהיה ככה, היא כן נמצאת בסכנה. היא כן מאוימת על ידי ראש הממשלה. ראי תחילת שיחתנו על האופן שבו הוא למשל מונע מינוי של מפכ"ל משטרה, פרקליט מדינה ועוד ועוד. ראי את האופן שפה עוברים חוקים של מעקב שבק על אזרחיות ואזרחים ודברים אחרים שפוגעים בדמוקרטיה. ברוך השם, זה לא המצב לגבי הדת. חופש הדת בישראל נשמר באופן מלא לאורתודוקסים. איך לומר למי שלא אורתודוקס, אלא הוא חס וחלילה קונסרבטיבית, או היא חס וחלילה רפורמית, חופש הדת שלה לא נשמר גם לא כשאין קורונה. טוב, הדברים ברורים, חברת הכנסת מרחלי. בימי חול רגילים לא נשמר. הדברים ברורים, קיבלתי מבחינתך זה לא אותו דבר. אני שמחה. לא, אנחנו נמשיך לא להסכים בעניין הזה. פשוט תיארת לי שזה לא אותו דבר, כי יש דת שמעדיפה להפגין, ויש דת שרוצה להתפלל, ומבחינתך... כן. אבל יקירתי, את כן. בואי, הדמוקרטיה היא גם אינטרס שלך. ברור שהדמוקרטיה היא אינטרס שלי, אבל היום, מה שאני קוראה כרגע שאותם מפגינים פוגעים לי בזכות לא החיים. אם לא תהיה כאן דמוקרטיה... אם לא תהיה כאן דמוקרטיה, אז מי שהיום מקבל זכויות יתר, יכול להיות שיום אחר מישהו אחר ישתלט על השאלה, ייקח את השלטון לידיים, ואז הוא ייקח את זכויות היתר ולא יאפשר את הדברים האלה. טוב. אי אפשר להשוות. ושוב אני אומרת, חופש הדת איננו בסכנה במדינת ישראל. בטח לא לחוגים החרדים והדתיים שנמצאים או בשלטון או כאילו באופוזיציה, אבל שומרים על כוחם הפוליטי. מכל משמר. חברת הכנסת מרב מיכאלי, העבודה, תודה רבה שהיית איתנו, תודה. תודה רבה, בריאות לכולנו. בריאות, אמן. אני חייב להתייחס למה כן, שקרה. כן, גם. כן, אני צריכה עוד לנשום. מילא אם היא הייתה מפגינה בורות רק בחלק היהודי, כן. שלא מבינה את הבדל בתפילה בציבור... לא, לסלח, ברגע אחרי, שהיא אמרה לי זה לא אותו דבר... נסלח, אני מוכן לסלוח. לא כולם יודעים שתפילה בציבור כן. עניין חשוב יותר ושהוא מצווה יותר חשובה. תפילה בציבור נפגעת? כן. תומר, אתה לא יכול להסביר לציבור דתי... יש גם מושג שברוב הבא... אתה לא יכול להסביר לציבור... שנייה, גרינצייק. אתה לא יכול להסביר לציבור דתי שתפילה לא, והפגנה כן. נגמר, בזה נגמר הסיפור.
שאתה הבורות שלה, הבורות שלה היא לא מגבלת לך. הם מגבילים, מגבילים תפילה. מגבילים, בכותל יש לך 2,500 הגבלה, בקפסולות. בגנינים רגילים 10, 19 לכל היותר. בואו, יש פה רוב המדרת מלך, יש עניין בתפילה בציבור, בחבט. תגיד לי, חבר'ה, אתם אומרים פה סיסמה נהדר. כולם, כולם. יש בהנחיות. תגיד לי, 2,000 הקורונה, יש הגבלה לתפילה. אני אפילו חוטא בללכת לשם מדי פעם. יש יופי של מיניינים, יש שם 40-50 איש. זה לא חוקי, זה לא חוקי. זה בניגוד להנחיות. זה בניגוד להנחיות. לא, ההנחיות לא מאפשרות. בניגוד להנחיות, כן. אבל זה לא הבורות היחידה שהפגינה. מחאה אין שום עניין ציבורי. אחת המחאות, אם היא הייתה לומדת היסטוריה של מדינת ישראל קצת, היא הייתה מגלה שאחת המחאות הכי מפורסמות בהיסטוריה כאן של מוטי אשכנזי, מחיית החייל הבודד. גם דווקא מחאה של אדם בודד, גריחי, אבל אין לי בעיה שהם יפגינו אם הם לא מסכנים... אז אין שום עניין במחאה של המונים, שם שמחה בודדת. אין לי בעיה שתהיה הפגנה אם הם לא מסכנים את הבריאות שלנו. לא, אבל שאתה כמובן להגיד, הערך הזה של חופש הביטוי לא בסכנה. מחאה של אדם בודד היא מחאה לכל דבר, היא גם הוכיחה את עצמה. תומר כועס. אני לא כועס, אני קצת מופתע, תשמעו. אני עכשיו אמרתי את זה פה פעם באולפן הזה שהשמאל עמד להפגין מהימין, ובצדק. כן. ולפני, מה זה היה? לפני 3 או 4 שנים שעמדתי בבגץ על כיכר גורן וצעקו לי שמאלני, שמאלני, מי שעמד לידי וטען איתי כתף לכתף היה איתמר בן גביר. כן. הוא הבין שחופש המחאה וחופש הביטוי חשוב יותר מימין ושמאל. כמו כל זכות. כמו כל... ואני אומר שנייה, ואני כן. אלחם על הזכות של המפגינים בבלפור ובקיסריה, וגם על הזכות של סמוטריץ' להפגין עם 2,000 איש מול כאן, אבל... וגם על הזכות אומר, של החבר'ה שהולכים תראה. אחר להפגין מול אם ההסתדרות. אם היה פה עכשיו... רגע, וגם על הזכות של כל מארגני הצהרות האלפים לתמיכה בנתניהו, שבסוף מגיעים להם איזה 50 איש. אם היו פה עכשיו טילים, אם היו פה עכשיו טילים שעפים באוויר, והיינו במלחמה שאנחנו, תראה, שאנחנו רואים את הטילים... אבל זה אותו דבר. אז היה. גם הזכות לעבודה נפגעה, הזכות לעבודה נפגעה, הזכות לחופש תנועה נפגעה. יש עוד זכויות שנפגעו, אין ברירה. זה משמעות של לאסור על אנשים להפגין. אם אתה רוצה להגיד לי... זה משמעות של אסור עליהם לצאת לעבודה ושל אסור עליהם ללכת לעבודה. תן להם, תן להם, תן את ההפגנות. אנחנו יושבים עכשיו אולפן בין מסכות, נכון? תן את ההפגנות. אבל יש בקפסולות, תן את ההפגנות בקפסולות, במרחקים ושמירה על ההנחיות. אתה רואה אנשים רוקדים, מתחבקים, מתנשקים. אז קודם כל, על מה שאת מדברת, על מתנשקים ורוקדים, צריך שהמשטרה תהיה שם ותטפל בהם, ואני אומר, ואנחנו כולנו שמענו את ההקלטות של דורון ידיד, במחאות בבלפור נאכפת עטיית המסכות. הרבה יותר מאשר בשאר הארץ, הוא מדבר שם על מאות דוחות שמחולקים. אגב, אני גם ראיתי את זה בעיניים. זה אחד. שתיים, לגבי כל הסיפור של למשטר את ההפגנות, כן בקפסולה, הפגנה, מחאה, היא דבר... מה זה למשטר? אנחנו במלחמה. תומר, אתה מבין שאנחנו במצב מלחמה? אנחנו במלחמה. אנחנו לא במלחמה. מה זאת אומרת? אם אנחנו במלחמה... קשיב! אם אנחנו במלחמה, אז גם אני לא צריך לשבת כאן עכשיו למסכה. אני אומר את זה בצורה הכי ברורה. שהיה סגר, ישבנו בבית, לא היו הפגנות. רוצים לעשות סגר, נעשה סגר, אין בעיה. אבל זה חשוב שנבין שזכות המחאה... אתה מדבר עם כל מומחה של הקורונה, אומר לך... זכות שלי ושלך באופן שווה. לחלוטין. אתה מדבר עם כל מומחה קורונה, אומר לך, עטיית מסכות, מניעת התקהלויות. זה שני הכללים הכי חשובים למיגור המגפה. איפה זה מתפספס בקטע של המחאות? ערך הדמוקרטי עדיף מערך החיים? זה אין פה עניין של ערך החיים. יש פה אמירה ברורה שחופש המחאה היא כן, היא זכות יסוד בסיסית במשטר דמוקרטי, וברגע שאתה רוצה לעשות... כל זכות יסוד אחרת. אתה רוצה לעשות מחאה, אני אומר בכנות, מחאה. אל תאפשר בכלל שום דבר, תעצור את החיים. טוב, חברים, אני קוטעת אתכם, סליחה. חבר הכנסת אליהו חסיד, יהדות התורה, מצטרף אלינו מהמשכן, שלום. שלום וברכה, אחר צהריים טובים. חבר הכנסת חסיד, תעדכן אותנו בדברים, בהחלטות האחרונות, בהחלטות האחרונות מול גמזו, מול ראש הממשלה, לגבי מניעת, בעצם גם מניעת סגר הלילה, בערים החרדיות, תראה, ההחלטות האחרונות הן החלטות, דבר ראשון זה, לעשות דברים הגיוניים ולקנות את אמון הציבור. כן. הדבר הראשון במלחמה בנגיף הקורונה הוא צריך את אמון הציבור. הרי אנחנו לא הולכים להעמיד משטרה מול כל אדם, או מול כל בניין, או מול כל בית הכנסת, או מול כל אולם שמחות. בסופו של דבר אנחנו צריכים את אמון הציבור, וזה יעזור לנו להילחם בנגיף הקורונה. כל זמן ואין לנו את אמון הציבור, אז הלכנו ידינו על התחתונה. מה שהלכנו, ביקשנו חברי כנסת של יהדות התורה כולם, אתמול בוועדת חוקה, דיברנו על זה בעריכות עם פרופסור גמזו, ואחרי זה דרי וליצמן נפגשו עם פרופסור, עם ראש הממשלה, והם העמידו על השולחן. הדברים צריכים להיות הגיוניים, שוויוניים וישימים, דברים שהציבור יוכל לחיות איתם. וזה מה שבעצם עשו אתמול יהדות התורה, הגיעו להסכמה שהסגר צריך להיות להתחיל בלילה, הסגר לא יכול להיות כללי, אי אפשר להניש 220 אלף תושבים, למשל בבני ברק, בשביל 1,000 חולים מאומתים, שחלקם התפנו כבר למלוניות, מדובר סך הכל על 60% מהאלף, מדובר על 600 איש חולים, בשבילהם להניש 1,000 איש. ועל כן, הסגר ירד. דרך אגב, אני אתמול בוועדת חוקה,
הצגתי לגמזו תוכנית, אמרתי לו, אתה מדבר על עיר בני ברק, שמדובר על 220 אלף תושבים. כן. מתוכם 1,100 חולים מאומתים. כן. 40% התפנו למלוניות, אז הבעיה שלך עם 600 איש. בוא נעמיד שומר, שוטר, מול ה-600 איש, אם מדובר בבניין. תעשה סגר נקודתי על בניין, אל תעניש 220 אלף תושבים. ופרופסור גמזו הסכים איתי שזה באמת פתרון, רק הוא אמר, זה לא ישים מצד המשטרה. אני חושב שהמדינה הייתה חוסכת הרבה כסף אם היא הייתה עושה בצורה הזאת, ולא הייתה הולכת על מגמתי לסגור עיר שלמה, שחוץ ממה שזה מחתים את העיר. מעבר לטענות לגמזו שאנחנו נחשפים אליהם בימים האחרונים, מה אתה אומר למגזר, בעצם לבוחרים שלך, למגזר החרדי, החברה החרדית? תראי, החברה החרדית, מה אני אומר להם? א', אני מצדיע להם. אני נכנס לבני ברק, אני כמעט ולא רואה, אני תושב בני ברק, אני לא רואה כמעט אדם ללא מסכה. המגזר החרדי שומר, אצלי בבית הכנסת מחולק לקפסולות, לא נכנסים יותר מעשרה איש לקפסולה. המגזר החרדי שומר. מטבע הדברים יכול להיות שיש איזשהו עלייה ברמת התחלואה במגזר החרדי, וזה, כי זה לא סוד שבבית, אני גר בבית שיש בו 12 דיירים, בכל משפחה יש קרוב לעשרה נפשות, זה בית שבבני ברק יש בו למעל 100 נפש. ניקח את תל אביב, כזה בית, יש לו בקושי 30 נפש. Mm-hmm. כך שזה שרמת התחלואה עולה, זה דבר שהוא, כמו שאומרים, חלק מהאינטגרלי, מהיישוב בני ברק, שזה מה שזה דורש. צריכים לטפל בו בצורה חכמה, אבל, כן. אבל לא להניש 220 אלף תושבים. חבר הכנסת חסיד, לסיום, אתמול נשלח מכתב מראשי ארבעה מועצות, עיריות, ביניהם גם בני ברק, אלעד, בני ברק, אתה אומר, העיר שאתה גר בה, נשלח לראש הממשלה והשימו אותו, אמרו לו, אתה השם המרכזי, אתה חתמת פעם אחר פעם על הפיכתנו למפיצי מחלות ואויבי העם. אתה הכרת את המכתב הזה לפני שיגורו? אני שמעתי על התוכן שלו, וכמובן שזה הגיע לכל התוכן, היה מקובל על ראשי סיעת יהדות התורה, שראשי העיר האלו הם בעצם מסיעת יהדות התורה ברובם. אז זה השמה מאוד חמורה לראש הממשלה, אתם עומדים מאחורי הדבר הזה? אנחנו עומדים שאם ההחלטות הן לא ענייניות, אם ההחלטות הן אנישה כללית לציבור שלם בגלל בעיה שלא מצליחים להתגבר עליה, אנחנו עומדים מאחורי המילים שזה באחריות ראש הממשלה, וראש הממשלה הבין את זה ושינה את ההחלטה. ראש הממשלה הפך את המגזר החרדי לאויבי העם ולמפיצי מחלות? אני רק רוצה, אני מדגישה בכוונה כי אני רוצה, אני מנסה להבין. ראש הממשלה, אם היה מקבל החלטה שעיר בני ברק, עיר שצריכה לעבור סגר, בגלל 600 איש שנמצאים בתוכה עם מאומתים במחלת, בנגיף, אני חושב שהמסר בזה הוא בני ברק עיר מסוכנת. אליהו חסיד, חבר הכנסת אליהו חסיד מיהדות התורה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. בריאות. יום טוב. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו חברים, אתם רוצים ככה מילה על הדברים של... תשמע, בסוף של דבר, הוא אמר שהכירו את המכתב שנשלח לראש הממשלה. זה נדע, אויבי לא. העם, מפיצי מחלות. נכון, הנהגת יהדות התורה הכירה את המכתב הזה, נחשפה אליו כמובן לפני. ראשי המועצות האלה כולם יהדות התורה אגב, ואף אחד מהם לא היה עושה צעד כזה בלי להתייעץ לפני זה עם ההנהגה הארצית. ההנהגה הארצית אגב זה לא כולל כרגע את גפני שמתאושש מהצנתורים שהוא עבר, אבל כן, חברי הכנסת, כן, וחברי הכנסת והרבנים כן נחשפו לתוכן והחליטו לשלוח את זה למרות שזה חמור. נתניהו גם יודע שהם ראו את זה, זאת אומרת, זה היה איזה סוג של הבנה שאומנם אנחנו לא שולחים לך עדיין משהו כזה, אבל אתה ממש מילימטר משם. תגיד, אני צריכה לקחת בחשבון את הקשר שהיועץ של ראש עיריית בני ברק והיועץ של גנץ, זה היועץ שעבד לפחות עם גנץ במהלך הבחירות. זה אותו אדם? מדברת על אבי בניהו. מדברת על רונן צור. לא, רונן צור, אני לא יודע, הוא עובד עם עיריית בני ברק ישירות. אבי בניהו היה ככוכב בשני המקרים, אבל החיבור פה הוא מאוד, בוא נגיד את האמת, הביקור של בני גנץ אתמול בבני ברק, זה היה יותר אצבע בעין לנתניהו מאשר זה, וגם הביקור של אופר שלח, שפתאום בצהריים צץ שם עיריית בני ברק, מבטיח לך שאף אחד בחמל הקורונה של בני ברק לא היה דחוף להיעזר בעצות של אופר שלח, עם כל ניסיונו הרב בספורט, או לא יודע. ובכל זאת, אתה יודע, מבחינה פוליטית, כל ההגעה של גנץ ושלח... זה מסר, זה היה חלק ממסר מתמשך, עד שהממשלה החליטה אתמול באמת לרדת מהרעיון של הסגר. אז היה רעיון להביא, להראות, כבוד הרב נתניהו, אנחנו מאוד אהבו כאן היום. יש לך תחליפים, אם תמשיך, יש לך תחליפים. קמפיין הבחירות בעיצומו. תומר, בוא נחזור, עצרתי אותך קודם, בוא נחזור למכתב היועמ"ש. אז נחזור למכתב היועמ"ש, ורק נזכיר שהאמירה, באמת המסר שיוצא ממנה של מנדלבליט, הוא אומר ניגוד עניינים
אפשר להמשיך תפקד. ביום שנגיע לניהול משפט, נצטרך לבחון את הדברים מחדש, ואני ארחיב על זה. נתניהו, בלי פופוליזם וכן הלאה, בסופו של דבר הוא נאשם בפלילים, צריך לומר את זה. ונאשם בפלילים הוא כבר איזשהו מדרג בדרך לנקרא לא רוצה להגיד אסיר, אבל כן כבר זמנו איתותה ונועם בידיו. בית המשפט מורה לו להתייצב, הוא חייב להתייצב ככל נאשם אחר. ואנחנו מכירים מהתיק של אהוד אולמרט משפטים מהסוג הזה, בייחוד התיקים הכלכליים, במשך שנה, רגע שהוא אמר, שלושה ימים בשבוע, ימים מלאים של דיונים בבית המשפט. המופצג נבצרות תפקודית, מאיפה הוא הגיע? אני לא יודע מאיפה הוא הגיע אותו. אנחנו אמרו, פעם ראשונה שאני קראתי את זה אצלו, אבל אנחנו דיברנו על הנושא של כשירות פונקציונלית. אדם ראוי ככל שיהיה חכם, מוכשר, עזוב ראוי ועזוב חכם. האם יכול לנהל מדינה? תומר, אנחנו לא מדברים על ראויים ולא מדברים על חכמים ולא מדברים על יפים, אלא על אנשים שנבחרו על ידי העם. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. תשאלי. ראש הממשלה שנבחר על ידי הציבור הישראלי, הקים את הממשלה וכו' וכו', מבחינתך צריך לצאת לנבצרות במהלך המשפט בגלל הדיונים, מה יותר הגיוני? בעצם אתה מבטל את בחירתם למעשה, אם הוא יוצא לנבצרות, או לפזר את הדיונים, כלומר, לעשות את זה... זה אורכאי, זה נשימה, דיון אחד בשנה, בשבוע, שני דיונים בשבוע. ראש הממשלה, הוא נאשם בפלילים, כי זה חשוב לומר, הוא נאשם בפלילים ביחד עם עוד אנשים נוספים, וגם להם... אבל מה עם חזקת החפות שלו? מה הקשר לחזקת החפות? אתה מסכים איתי שבית... חזקת החפות, אתה אומר, אני לא מוכן לקבל... אתה לא יודע מה זה חזקת החפות, סליחה שנייה, לא נעים לי להגיד לך את זה, מה הקשר לחזקת החפות? אני אסביר לך, חזקת החפות אומרת שאסור לך לפגוע בשום דבר באורח חייו, במעמדו, בתפקידו. בוא, אתה מחפש כאן מתחת לאדמה איזה נבצרות. חבר'ה, אתה לא בקשר. כיוון, בוא, כדי לנטרל אותו רוצח את המשפט הפלילי, יש מה שקרה עינוי דין. חלק מההליך הפלילי, אגב, by definition, אמורים לסיים הליך פלילי. עינוי דין, אתה מדבר איתי על עינוי דין. אמורים לסיים הליך פלילי כמה שיותר מהר. הפרקליטות אלופה בעינוי דין. תראה מה עשו לגל הירש, תראה מה עשו לאחרים, עינוי דין. שנייה, שני דברים עוד פעם נפרדים. יש פה נאשם בפלילים שיחד איתו עומדים למשפט עוד, אני לא זוכר, 6, 7, 8 אחרים. אחרי 4-5 שנים של חקירות וסיפורים. אבל מה הקשר? כלומר, צפיפות הדיונים. חבר'ה, לא דיברתי על רואים גם, דיברתי על בחירתם. בסופו של דבר, אתה רוצה להביא את התיק הזה לסיום כמה שיותר מהר. ובשביל זה להדיח ראש ממשלה. כמה שיותר מהר, וחשוב שגם התיקים שלו וגם התיקים של האנשים ש... אז בשביל עינוי דין של שלושה אנשים, אתה רוצה להדיח ראש ממשלה שנבחר על 2.5 מיליון. אגב, לא רוצה להדיח. ביום שנתניהו יגיד, אגב, זה מעניין, כי עד היום הוא לא ביקש לא להתייצב לדיונים האלה בנימוק של אני לא יכול לנהל ממשלה. ואז אני שואל אתכם, אנחנו חוזרים שוב לשאלה. האם לדעתכם אדם שמנהל את המדינה יכול גם לשבת בבית משפט עם המשלמים? כן, לא רק זה, אני הייתי מציע פתרון. אם אתם אומרים לי כן, אם אתם אומרים לי כן, אז הדיון נגמר. הייתי מציע פתרון דמוקרטי גם ולא בעלי, לאפשר לו לא להגיע לכל דיון. אני חושב שלא, ודרך אגב אני גם לא יודע... אתה יכול לחשוב, העם בחר אחרת? מה זה העם בחר אחרת? רגע, העם בחר בראש הממשלה... אחרי שהוא היה מודע לכתבי אישום. שהוא מודע לכתבי אישום, אבל אגב לא בחר בראש הממשלה, יש לנו פה ממשלת אחדות, אני מזכיר לך. חצי מהעם, 2.5 מיליון איש חצות בשביל. אם אנחנו רוצים לשחק עם העם בחר, באמת, שאלה מעניינת. שאלה באמת מעניינת, מה יקרה אם נלך לבחירות היום? אגב, אני חושב שעוד נלך כנראה בזמן הקרוב, זה הנה, פרשנות פוליטית לרגע. יש לך ספק שביבי יישאר כרגע ראש הממשלה? אני לא יודע, אני באמת לא יודע, ואני רוצה לומר, אנחנו כל הזמן אומרים על החוק, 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 החוק קבע חד וחלק, אדם שלא יכול למלא את התפקיד, יוצא לנבצרות. אבל תסביר לי שנייה, כי היועץ המשפטי לממשלה אמר... אם הוא אומר שהוא לא יכול, אם הוא במצב שהוא לא יכול... רגע, לא אומר... אם הוא... אמרת קודם, אם הוא בשבת, אגב, דרך אגב, החוק שותק לגבי מי אחראי על זה. מי מחליט, אתה? אני? אני אומר, החוק שותק. זה אומר שבג"ץ יכול לקפות אדם ולקבל החלטה. רגע, תומר, היועץ המשפטי אמר בוועידת גם טענה חשובה שעלתה, דרך אגב לא על ידינו, שאומרת, יש לך פה ראש ממשלה, תראי, אנחנו ביקשנו שהסדר ניגוד העניינים יובא בפני הכנסת, עוד לפני שהיא משביעה ראש ממשלה, אפילו בקטע הדמוקרטי שהכנסת שמשביעה ראש ממשלה, תדע מה מותר ומה אסור לו לעשות. עכשיו, הולך להיות הסדר ניגוד עניינים, אגב, מי שדיבר על כך שהוא יחתום עליו, והיה נתניהו באותו בגץ של נכון. 11-0, אבל הולך להיות ראש ממשלה, שאיך שלא נסתכל על זה, הולך להיות ראש ממשלה נכה מבחינת מה שמותר לו לעשות. יש מינויים שאסור להתעסק בהם, יש תקציבים שאסור לו לגעת ביניהם. השוליים של השוליים של העיסוקים של ראש ממשלה. אני לא יודע אם זה השוליים של השוליים. אני יודע, זה השוליים של השוליים. מדובר בסוף על דברים שקשורים למינויי שופטים. בסדר, שאנשים מתחת של זה, יש חברי ועדה למינוי שופטים, יש אגף תקציבים. אני אומר בסוף, אז רגע, יפה, אז בא ואומר היועץ המשפטי לממשלה, אגב, שהוא היחיד כרגע שיודע מה כתוב באותו הסדר ניגוד עניינים, לא אתה ולא אני יודעים, אומר תסמכו עליי. שזה בסדר. זה בסדר, הוא יכול להמשיך. אגב, אבל אין שנגיע, פוליטיקאי, רגע, תרגיל, אין שנגיע, פוליטיקאי שאינו הסדר ניגוד עניינים, זה לא, לא משהו לא חדש. לא ברמה כאילו. כזו, לא ברמה כזו. יותר. ואגב, אני רוצה רק להוסיף משהו אחד על ההסדר של ניגוד עניינים.
אותו תיקון חקיקה שנעשה פה לחוק היסוד לפני כמה חודשים, שהפך אותנו בעצם לשיטת משטר דו-ראשית, מה שנקרא שם פה שתי ממשלות היום, היררכיה. אמר משהו שלא היה פה בחיים, הוא אומר 18 שרים של הליכוד, או 17 למעשה, הם בזיקה ישירה לנתניהו, רק הוא יכול לפטר אותם, גם כשיהיה פה ראש ממשלה חלופי, ולהפך, זאת אומרת, יצרנו פה איזושהי מערכת הזויה לחלוטין. מערכת כפולה, מערכת פריטטית, זה פריטטית. שמייצרת, אבל הביטוי זיקה ישירה מעולם לא היה לנו כאן. אתה מבין את הטענה של ציבור גדול בישראל, אתה יודע, הליכוד הביא 36 מנדטים, שאומר, מערכת המשפט עושה כל שביכולתה, כולל בגץ, כולל היועמ"ש, כולל הפרקליטות, להפיל פה ראש ממשלה. בגץ קיבל יופי של הזדמנות להפיל ראש ממשלה, ולא עשה את זה, אני מזכיר לך. כי זה לא היה עובר. כי הוא מבין שיש... עכשיו, שוב, הוא תמיד... רגע, העניין עם בגץ הוא תמיד משאיר את האופציה. הם בונים את המדרגות, הם משאירים את האופציה, כדי שהם יכולים לערוך את הדיון אחרי כך וכך זמן. ולכן, התחושה היא בקרב הציבור, שיש פה מערכת שלמה. אגב, המכתבים שלכם ליועמ"ש והתשובות שלו זה, אתה יודע... חברה אזרחית בועטת. לגמרי, חברה אזרחית. חברה אזרחית שלא עוסקת בניגודי שופטים, שלא עוסקת בעבירות הבנייה של יד בן ארי, שלא עוסקת... מה זה, למה לא עוסקת? זה החלק המדהים בסיפור, תראה, שבוע שעבר הוצאנו מכתב, אנחנו אגב ממצים הליכים על הסיפור של כפילות הכובעים של מנדלבליט כרגע. כן, כפרקליט, כפרקליט מדינה וכיועץ משפטי לממשלה. ויש שם ניגוד עניינים באמת בעייתי. והוצאנו את המכתב הזה, אז מה אמרו לנו? מישהו אמר לי טוקן, זה איזה ביטוי כזה, אתם עושים את זה כאילו יעני כדי לצאת ידי חובה. עכשיו, כן, אבל... מי שלח את המכתב הזה? מה עם כפילות העניינים של ליאת בן ארי כמשקיעה בנדלן וכזאת שמחליטה על הגשת... חבר'ה, אתה יודע... רגע, ליאת בן ארי עברה לכאורה עבירות בנייה ועניינים... היא מנהלת המחלקה הכלכלית, תוציא לנבצרות בינתיים. זה לא נחקר. זה לא נחקר, מנסים לטרפד את זה בינתיים. אני לא יודע מה מנסים לטרפד. בדקתי. אגב, יאמר, אני לא מכיר את התיק הזה מספיק טוב, ולכן אני אזהר. זה השאלה שלנו גם. אבל הדברים נחקרים, ואגב, יש עמותות, לוי, היום שלחו לי איזושהי עתירה שהם הולכים להגיש בנושא. יש עוד חברה אזרחית במדינה הזאת. עכשיו שאתם מובילי הדגל בנושא. וזה חשוב לומר, יש עוד חברה אזרחית במדינה הזאת, שיהיו כמה שיותר, ואגב, נעשה גם שיתופי פעולה עם כמה שיותר מהם. אז אתה מבין את הטענה שאומרת שאתם הולכים כל הזמן על דברים שקשורים בנתניהו ולא מתעסקים בדברים אחרים? לא, אבל אתה יודע, ארגון שקיים 30 שנה, אני יכול להגיד שיש לי את האינטגריטי ואת העמוד שדרה, אבל לא, טיפלנו בכולם, היינו בכולם. גם כשצעקו עלינו אתם שמאלנים, כשניסינו אגב, התנועה שעתרה נגד המינוי של מנדלבליט, אמרנו אנחנו עושים את זה כי היינו עושים את זה מול כל אחד אחר. צעקו לכם פעם שאתם ימנים גם? בטח, אני רק אציין, מצאנו לא מזמן כתבה מ-1993, שהפגינו מול התנועה וצעקו פשיסטים ימנים. למה? בגלל הסיפור נגד אריה דרעי, אמרו אתם עוצרים את הסכמי אוסלו. המכתב על ניגוד עניינים של היועמ"ש וזה, למי שלחתם? של נתניהו. לא, של היועמ"ש ומ"מ פרקליט המדינה. גם ליועמ"ש עצמו, וגם לשר המשפטים, ניסנקורן. אגב, לא יש את הסמכות למנות עכשיו פרקליט מדינה. אין לו סוג של... לא, אין לו סוג. הוא אישר את המינוי הזה. למנות ממלא מקום. לא, גם לסיים למנות פרקליט מדינה. פרקליט זה תהליך, פרקליט זה תהליך. בסדר גמור, אבל תתחיל את הסיפור הזה. אגב, אני גם לא בטוח... הוא גם בגלל ההסכם הקואליציוני. חברים! הוא לא לזוז בלי הליכוד. תוכנית זמן כנסת, בכל זאת, מליאה. בואו נראה קצת מליאה. מליאה? לבוא ולהגיד למה זה וזה לא, שאלה פשוטה, זה גם הילד שלי, או כל ילד בכיתה א' יבוא ישאל אותך, למה זה כן וזה לא, למה זה כן וזה לא. זה תמיד, בגלל שבסופו של דבר יש החלטה. אתה צריך לייצר החלטה. אז אם בהתחלה חשבו שעולמות בעצם, שמה בעצם ההתקהלות וכו'. אני ביום ראשון א' וביום שני ב'. אז לך אגב, זה החוכמה, אני רוצה להסביר לך עוד דבר, אתה בחור נבון. עזוב, אתה בחור נבון, אני רוצה להגיד לך. הרי החוכמה היא לשנות את החשיבה. וגם דרך אגב, חלק מהעניין אתה גם טועה ומתקן. איזה פרמטר שותף? הרעיון הוא בגדול, כשאתה נמצא באי ודאות עולמית וכל הזמן, אז אתה מייצר כל הזמן החלטות גם הפוכות, בגלל שאתה מגיב כל הזמן, ואתה רואה משהו, ואתמול זה היה נכון, היום אתה מסתבר לך שלא אתה משנה, אתה לא אומר, תשמע, קבעתי, זהו. רק חמור מתנהג ככה, בעידן של אי ודאות. אז לכן הממשלה מתכנסת כמעט על בסיס, אז בזמנו היה כמעט כל יום, עכשיו כל הזמן קבינט הקורונה נמצא בלופ. דרך אגב, מינו פרויקטור, כל הזמן טעקתם שהפרויקטור אין פרויקטור, מינו פרויקטור. גם זה לא טוב. עכשיו, חבר הכנסת סגלוביץ' מקריא מכתב שכתבו בבני ברק או בכמה ערים חרדיות, אז כך שבעצם הם לא מקבלים את ההחלטה של הפרויקטור. עכשיו, הסיפור הוא פשוט, גם פה. הנוסחה היא מאוד פשוטה, או שבסופו של דבר אני מניח עושים סגר בכל מדינת ישראל.
מה שעושים, מטפלים את זה בקטע הנקודתי כרגע. וזה גם השתדלו. דרך אגב, אני שמעתי את אחד מהמומחיות בארץ, אחד הפרופסוריות, את מה שמעתי אותה בגלי צהל, פרופסור מטות שהתראיינה אתמול, ואמרה, חבר'ה, סגר זה לא כללה. סגר זה אחד מהאמצעים שישנו בארסנל. זה לא שזה מדביק לאיזה עיר. אם יש פה אירוע כזה, צריך לטפל בו בקטע נקודתי. הרי לסגור את כל המדינה זה הדבר הכי פשוט שאפשר ברמת ההחלטה. יש לזה נזקים אחרים ברמה הכלכלית, אבל הרעיון הוא לעשות דיפרנציאציה. ולבדוק אם אפשר להשתלט על זה. טוב, ראינו קצת מליאה, דודי אמסלם אומר את הדברים. מצטרף אלינו פרופסור שמעון שטרית, שר הכלכלה לשעבר. שלום כבודו. שלום לכולכם. הצהרת היום שאתה הולך להתמודד על הנשיאות. נכון מאוד. מה עומד מאחורי ההצהרה הזאת? מה הכיוון? מה המטרה? המטרה זה לשרת את עם ישראל. עשיתי את זה הרבה שנים, גם בתפקידים ממלכתיים, שר בכמה תיקים, וגם בעיריית ירושלים, וגם לפני וגם אחרי, ואני מרגיש שאני מתאים להתמודד עם האתגר הגדול ביותר שיש היום במדינת ישראל, זה הקרעים והשסעים שמעמיקים, ודמות כמו שלי, שמורכבת מהיסטוריה מדהימה, שבין שלוש עולה לארץ במעברות, בטבריה, ומגיע להיות פרופסור ושר ובצמרת המשפטית העולמית והאקדמית העולמית ועם יכולות אישיות גדולות ומסורתי, יש בי את כל המרכיבים שיכולים לדבר לכל הציבורים. מה דעתך היום על מה שבעצם, אנחנו מכירים את זה כסמל לאומי, נשיא המדינה, אבל על היום, על התפקיד הזה? תראה, התפקיד הזה אמור להיות ייצוגי. הוא לא אמור להיות מעורב פוליטית, הוא אמור להיות ייצוגי. היום להקרין. הוא מעורב פוליטית, לדעתך? לא, אני לא יודע. אני אומר, את שואלת אותי מה המתווה שאני כן. מגדיר אותו. כמובן שהוא דמות מוסרית, כמובן שהוא דמות שאמור לטפל, למשל, בסוגיות של מצוקה אנושית. כמובן, אחד מהתפקידים המסורתיים שכבר התקבעו, זה ניחום אבלים. של אנשים שנפלו, אז יש לנו למעשה את הקטע של ייצוגיות. אין ציפייה מהנשיא לרדת לזירת המחלוקת הפוליטית. אבל יש טענות היום כלפי נשיא המדינה, שיש דברים שהוא מתבטל לגביהם ודברים שלא, ובני עמי בחרו בטרור, אמירה מאוד שנויה במחלוקת, שציבורים גדולים מאוד התקוממו על האמירה הזו. אני מעריך שצריך להיות זהיר בלשונך, כדי לא לגוע בנימים רגישות של שום ציבור, לא מצד זה ולא מצד זה, וככה אני אכוון את דבריי אם אני אבחר. תראה, בשביל להיבחר לנשיא, צריך ככה למשוך קצת בחוטים הפוליטיים, בסופו של דבר נבחרי הציבור, 120 חברי כנסת הם שבוחרים את נשיא המדינה. תצטרך קצת ככה לצלול אל הזירה הפוליטית, לחזור אחורה קצת. אתה מוכן לזה? אני כבר צללתי, בחודשיים האחרונים ראיתי, פגשתי, על פי יוזמתי, עם יותר מ-80 ח"כים ושרים. אז אני מדבר איתך היום, אחרי שכבר הייתה לי הזדמנות להציג את המועמדות שלי, להציג את המשנה שלי, בפני רוב גדול של חברי הכנסת. ואני כבר קיטטתי את רגליי. מה הם אומרים? מה הם אומרים, חברי הכנסת? אני רואה את התהליך הזה כתהליך מאוד מעניין, מאוד מאתגר, עם סיפוק גדול, ללמוד את המנהיגות החדשה של מדינת ישראל. אני כבר מזקני השבט, ואני מאוד מאוד בטוח שיש לי סיכוי טוב להיבחר. חברים, שאלות. כן, לפני שתתחיל לדבר על מרוקו. קודם כל, האם אתה מודע לאתגר שאולי יהיה לך בהתמודדות? אני כבר לא מדבר על השר אדלשטיין, אבל יכול להיות שראש הממשלה נתניהו יבחר למשל להתמודד. הרצוג יכול להיות גם. הרצוג, יש כמה וכמה שמות, אתה יודע, שעשו דבר שניים גם, ויכולים להציב איזושהי קונטרה. בפרט אם זה יבוא מתוך גוש הימין, שזה לכאורה האזור הטבעי יותר שלך היום בהתמודדות, השס או הליכוד שאולי יתמכו בך בכל מיני דרכים. אתה ערוך לזה להתמודדות כזאת? ההערכה שלי שראש הממשלה בנימין נתניהו לא התמודד. גם הערכה שלי. ומול אדלשטיין, אם זה נחשב. ומול אדלשטיין, אתה חושב שמצבך טוב? ומול האחרים,
בהנחה שאנחנו לא מדברים על איזה מין דיל הרמטי, אגרסיבי. דיל הוא חלק מה... אני אומר בהנחה שאני לא עומד מול דבר כזה, וראינו את זה עכשיו בבחירות של ועדת הדיינים. שדברים התפרקו בכל מיני. ודברים לא כל כך חייכו בדיוק לפי... הצבעות מאחורי פרגוד, זה תמיד ככה. ואני שואב, עידוד מאוד גדול מכך שהדמות שלי היא דמות שמקובלת על הכל, ואני בא בתור מועמד עצמאי. להערכתי נשיא מדינה מזרחי היה אחד. רק הצו. לא נגמר. לא, היו שניים, היה גם נבון. אבל הוא לא מעלייה חדשה. מעלייה חדשה, קצב. זה לא ישראל השנייה, מה שנקרא. אבל... אני לא מקווה. לא נכנס. אל תכניס למילים. אני ישראל הראשון. חכה, למה? הנשיא ריבלין יצא ארבעה שבטים. שמעת רגע, הוא אמר לך משהו. אני לא מקבל לא את ארבעת השבטים, ולא מקבל את ישראל השנייה. אני בעד ודוגל בישראל אחת. נקודה. רגע, בנאום השבטים של ריבלין, הוא דיבר על חרדים, על ערבים. רגע, אבל אני מסורתי. אז למה הוא לא דיבר על המסורתיים? רגע, אז למה? סימן שהרביעייה הזאת היא לא שלמה. היא לא שלמה, לכן אני לא... אני הייתי רוצה לשאול, איזה נשיא, בהנחה שתעבור את המשוכה הזו של הזה, איזה נשיא היית רוצה להיות? שמעון פרס עם האקטיביות שלו מחוץ לארץ דווקא, ריבלין עם האקטיביות שלו קצת בפוליטיקה עצמה, הישראלית, או נשיא כזה שאת יודע, היה לנו כבר נשיאים, בלי לנקוב בשמות, שהם היו בקושי בתואר נשיאים. אני רוצה להיות נשיא מאחד, כי כל תקופה והאתגרים שלה, והאתגר היום של מדינת ישראל ובשנים הקרובות, זה לשמור על אחדות ולקדם הידברות בהסכמה ובכבוד, בלי התלהמות, וזה חסר לנו, ולכן זה יהיה התפקיד העיקרי להיות נשיא מאחד. שאגב, זה מאפיין את הגישה המסורתית. נכון. יש גישה מסורתית. נכון. מאיפה עלית? אני עליתי ממרוקו, מעיר שנקראת ארפוד, עיר מוצאם של משפחת אבו חצרה, ואני גאה שבאבא חאקי היה המוהל שלי. אבא חסרה. זכות, חייתי שם לפני שנתיים. זה מרגש. אבא חאקי. רבי יצחק אבו חצרה, זכר צדיק לברכה. אחיו של הבאבא סאלי ודודו של חבר הכנסת אוריאל בוסו, שנכנס לשעס לפני כמה שבועות. נכון, ואביו של אהרון אבו חצרה. אולי הרוויח פה עוד קול, עוד אצבע בזה. תדעי לך שבחירות לנשיאות, קול משמעותי, יכולים ליפול שם על כל אחד. אם באמת כל הסיפור הזה באמת נכון, ושעס וזה, שעס צריכים לתמוך בגלל הגישה המסורתית. אני אזכיר לך שבבחירות האחרונות לנשיאות, בסיבוב הראשון היה שני סיבובים, בסיבוב הראשון רוב הנציגות החרדית תמכה בדליה איציק, נדמה לי זה היה שהתמודדה, ואז העבירו בסיבוב השני לריבלין. זאת אומרת, הכל, בדברים האלה, המחנאות המפלגתית המקובלת לא תמיד נשמרת, בוא נגיד. אני חייב לשאול, תראה, אני עוקב אחריך דווקא בכובעך האקדמי. הספר שכתבת על שיטת הממשל בישראל והממשלה, גילוי נאות, השתמשנו בו לא מעט בעתירות שכתבנו בשנה האחרונה. למה אתה צריך את זה? אני אומר בכנות, זאת אומרת, להיכנס עכשיו, אחרי שעזבת את העולם הזה, העולם הקשה, הפוליטי, אתה מדבר פה על דילים פוליטיים, אני תמיד מסתכל על אנשים שהולכים להיות נשיאים, אני מסתכל על נשיאות כמוסד מאוד מכובד וממלכתי, אבל שצריך לעבור בבוץ התובעני, המגעיל אפילו של הכנסת, כדי להגיע אליו, ואני מסתכל עליך שכבר אתה יודע, אתה לא רוצה להגיד בפנסיה, אבל אתה כותב, אתה הוגה. למה אתה צריך את זה? תראה, יש מהניסיון שלי, שאם הייתי רק איש אקדמיה בעולם הזה, אז לא יכולתי לרשום לעצמי סעיפים של תיקון העולם ושינוי חברתי. אני יכול לפרט לכם שלושה עמודים, רק בנקודות, לא בטקסט, כמה דברים עשיתי בזכות שהייתי במערכת הציבורית. אני מאמין שלא מציתי, אני רוצה להמשיך ולתרום, והנוחיות שלי היא דבר משני, אתה דיברת כמעט כמו רעייתי, שמאוד לא כל כך אוהבת את זה. מרוקאי למרוקאי. כן, ואני חייב להגיד לך שאני מאוד נהנה להיות מוזמן בכל רחבי העולם, ואני כמובן חבר האקדמיה המלכותית של בלגיה, וכתבתי 26 ספרים, ה-26 נשלח למול לפני שלושה שבועות. אני חייבת לקטוע אותך, אני חייבת לקטוע אותך כי סיימת השידור. פרופסור שמעון שטרית, שר הכלכלה לשעבר, מתמודד לנשיאות בהצלחה. תודה רבה, אני מאוד מעריך. תודה. אבי גרינצייג, תומר נאור, תודה שהייתם איתנו. אחרינו מבזק החדשות, לאחר מכן העימות. אנחנו כאן מחר בשעה 15:00, עם זמן כנסת נהיה כאן.